פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, שנת תשע"ו. הפרשה פותחת במצוות הביקורים. אדם שברוך השם גר בארץ ישראל והפירות שלו הצמיחו יבולים, העצים שלו הצמיחו יבולים, אומרת התורה, יורד אדם לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, קושר עליו גמי ואומר הרי זה ביקורים. דיברנו על כך כבר בשנים עברו על מצוות הביקורים, לכן אני לא הולך לחזור על עיקרם של דברים, אבל אני רוצה לפתוח בדברי האלשיך הקדוש וממנו להתחיל לפתח את ההכנה שלנו לקראת ראש השנה. האלשיך הקדוש שואל שאלה מאוד יפה, בשלמה חקלאים, חקלאים שמתפרנסים מחקלאות, שיש להם מאות דונמים של פירות, אז הם מביאים ביקורים, עולים לירושלים עם סלסלה מלאה בביקורים. אבל החיוב להבאת ביקורים הוא גם לאדם שבתוך השדה שלו יש לו שתי עצי תאנים או שתי עצי רימונים, והוא לא הולך וקושר עליו גמי, עולה לירושלים ומביא ביקורים. אנחנו צריכים להבין שפעם הבאת ביקורים לא היה כמו היום, עולים לאוטובוס ונוסעים. אז אדם יוצא מצפת לירושלים, אז יוצא בשמונה בבוקר, אז הוא מגיע בכביש 6 בשעה 1 הוא כבר בירושלים. צריך לדעת שבעבר לא היה אמצעי תחבורה, וגם לא היו נוסעים על חמורים וסוסים להבאת ביקורים, אלא מי שהיה רוצה להשתמש בהבאת ביקורים כמו שכתוב במשנה, היו צריכים להביא את זה בכנופיה, היו מביאים בזה באסיפה גדולה, וכל אנשי מעמד, אומרים חז"ל, מתכנסים לעירו של מעמד, זה היה נעשה בכל רעש גדול. שואל האלשיך הקדוש, על מה החרדה הזאת, על פחות משווי חצי דינר? בן אדם הולך, מביא שתי תאנים, שתי רימונים, על שווה פחות מחצי דינר, בן אדם עולה לירושלים, משבית את עצמו מהעבודה, על מה החגיגה הגדולה? שאלתו של האלשיך הקדוש. שאלה נוספת ששואל האלשיך הקדוש, חז"ל במדרש רבה אומרים על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כותב רש"י רק שני חלקים של המדרש, בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראת ראשית. המדרש ממשיך על עוד שלושה דברים שנקראו ראשית. אומרים חז"ל, בשביל ביקורים, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, בשביל מעשרות, שנאמר ראשית דגנך, ובשביל חלה, שנאמר ראשית הריסותיכם. שואל האלשיך הקדוש, מה החגיגה הגדולה שישנה במצוות הביקורים, שהיה כדאי לברוא את העולם בשביל זה? נקרא שני פסקאות מהאלשיך הקדוש, האלשיך הקדוש הוא הרבה יותר רחב, הוא משתרע על פני חמישה שישה עמודים, רק נקרא שני קטעים מתוך הדברים שלו וניכנס לעומק העניין. אומר האלשיך, באה המצווה הזאת להורות שאין אנחנו כפויי טובה. המצווה הזאת באה להוכיח שבני אדם מביאים לקדוש ברוך הוא אפילו שתי תאנים, נוסעים לירושלים, להוכיח שאנחנו לא כפויי טובה, ואנחנו מכירים שהכל שלו יתברך, וזה תכלית בריאת העולם בעבור האדם, שיכיר טובה לקדוש ברוך הוא ויהללנו ולא יהיה כפוי טובה, ובזה תלוי קיום התורה. אומר האלשיך הקדוש, קיום התורה תלוי כמה אדם מכיר טובה. מסיים האלשיך, ועיקר כוונתו יתברך להרחיקנו ממידת כפויי טובה ולהביאנו אל גדר החזיק טובה כראוי, כי הוא גדר גדול ועיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת, כי בו תלוי כל עבודת האלוקים, להכיר כי הנשמה לא יתברך והגוף פועלו וכולנו עבדים לא יתברך. אם ככה כותב האלשיך הקדוש, העבודה המרכזית שלנו היא להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, ומתוך הכרת טובה לקדוש ברוך הוא נכיר כי הנשמה לא יתברך והגוף פועלו וכולנו עבדים לא יתברך. החינוך במצווה תרי"ו
כותב החינוך, שנצטווינו בהבאת הביקורים. מה העניין להגיד מקרא ביקורים? שנצטווינו בהביאנו הביקורים למקדש, לקרות עליהם הכתובים האלו, הנזכרים בפרשה זו. מאיפה? מארמי עובד אבי, עד הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם. שואל החינוך, ומה צריך לומר בפיו? מה המטרה שאתה אומר את זה בפה? אומר החינוך, משורשי מצווה זו, לפי שהאדם מעורר מחשבותיו ומצייר בלבבו האמת בכוח דברי פיו. על כן, בהיטיב אליו השם ברוך הוא, ובבורכו אותו ואת אדמתו לעשות פירות, וזכה לאביים לבית אלוקינו, ראוי לו לעורר ליבו בדברי פיו, ולחשוב כי הכל הגיע אליו מעת אדון העולם, ויספר חסדיו יתברך עליהם ועל כל עם ישראל. ועל כן מתחיל בעניין יעקב אבינו, שחילצו הקל מיד לבן, ועניין עבודת המצרים בנו, והצילנו הקדוש ברוך הוא מידם, ואחר השבח מבקש מלפניו להתמיד הברכה עליו, ומתוך התעוררות נפשו בשבח השם ובטובו, זוכה ומברך אותו. ועל כן ציוונו ברוך הוא על זה, כי חפץ חסד הוא. רבותיי, החינוך כאן מביא לנו ביאור נפלא, שבזה שהאדם מכיר טובה, בזה שהאדם יודע להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על שתי תאנים ועל שתי רימונים, הוא זוכה שהקדוש ברוך הוא מברך אותו. אם אתה מודה, יודע להודות על שתי רימונים ושתי תאנים, אז ודאי שאתה זוכה לברכה. אני חושב שפרשת הביקורים תמיד חלה בימים שלפני ראש השנה. ידוע לכולם, השבת היא פרשת כי תבוא, פרשת הקללות, אחרי זה יש שבת אחת הפסקה, פרשת ניצבים או ניצבים וילך, ואחרי זה ראש השנה. הפרשה הזאת של הביקורים מהווה גם הכנה לקראת ראש השנה. למה? כי בעזרת השם כל עם ישראל יעמוד בבקשות לפני הקדוש ברוך הוא עם רשימת רכש לקראת השנה החדשה. מתחילים בבקשת חיים, קצת חיים מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אבל מיד אחרי שמבקשים מהקדוש ברוך הוא חיים, יש לכל אחד רשימה של סדרה של בקשות בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות, נחמות. ואם לא די בזה, אז הוא אחרי זה מבקש עוד אבינו מלכנו, מלא אסמנו סובה, מלא ידינו ברכותיך, מגיש רשימה של בקשות. אומרים חז"ל, הבקשות נמצאות רק בסוף התפילה. בתחילת התפילה הוא לא מגיש את הבקשות. איפה נמצאים הבקשות? בסוף התפילה. למה? אחרי שאדם אומר מודים אנחנו לך, והוא יודע להודות לקדוש ברוך הוא על הטוב שהוא נתן לו, אחרי מודים אנחנו לך אתה יכול לבקש בקשות. מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו שאנחנו נמצאים בערב ראש השנה. אם אדם רוצה לקבל מהקדוש ברוך הוא שפע, אז הדבר הראשון שהוא צריך לעשות לקראת השנה החדשה זה דבר אחד, לעמוד ולהודות לקדוש ברוך הוא על הטוב שהוא השפיע עליו. עוברים את שנת תשע"ו, נכנסים לעשרה ימים האחרונים של השנה, השנה הייתה מעוברת 13 חודשים. אי אפשר לבוא ולבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא לפני שהאדם אומר תודה רבה. אם ככה, היסוד הגדול, היסוד הראשוני שיש לנו בעבודת הימים הנוראים, פותחים במצוות ביקורים כדי ללמד אותנו עד כמה האדם צריך לדעת להכיר טובה. הייתי רוצה לעמוד על נקודה די דומה לעניין מצוות הביקורים, שאנחנו ברוך השם, מי שאוכל לחם מקיים את המצווה הזאת בכל יום. בסוף ברכת המזון, בברכת המזון אחרי שאדם אוכל לחם, הוא לא מודה לקדוש ברוך הוא רק על הלחם, הוא מודה לקדוש ברוך הוא. התורה כותבת, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. אבל אחרי שאדם מסיים ואומר ברוך אתה השם הזן את הכל, הוא מתחיל להודות. על מה? הוא לא מודה רק על הלחם, נודה לך השם אלוקינו עד שנחלת לאבותינו ארץ חמדה וטובה ורחבה, ועל שוצאתנו השם אלוקינו מארץ מצרים, ובדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו. הוא מתחיל להודות ולהודות לא רק על הפרוסה הזאת, מעין מה שאנחנו עושים במקרא ביקורים. מודים לקדוש ברוך הוא לא רק על שתי תאנים ושתי רימונים, אלא מודים לקדוש ברוך הוא שחילץ אותנו מהיד של לבן והוציא אותנו ממצרים,
וירא לו על המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, חצי אגדה של פסח אומרים על שתי התאנים הללו. היסוד הוא שאדם צריך לדעת להודות במלוא התוקף, אם אתה רוצה לקבל השפעה של שפע, אומר לנו רבינו החינוך, אם אתה רוצה לקבל השפעה של שפע, הדרך היא לקבל השפעה של שפע, אם אתה מכיר טובה ואומר תודה רבה, זה היסוד לקפלת השפע. לאחר מצוות ברכת המזון, בפרשת ראה, אומרת לנו התורה, הישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו וחוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום. התורה מזהירה אותנו שחס וחלילה לא נשכח את הקדוש ברוך הוא. למה שיבוא לידי שכחה? אומרת התורה פסוק אחר כך, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. אומרת התורה, יש סכנה, שאם אתה תאכל ולא תודה, אם תאכל ולא תברך, תבוא לשכחת השם אלוקיך. ולכן, האדם על ידי שישכח את הקדוש ברוך הוא, יאמר בלבבו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אומרת התורה, וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כהיום הזה. והיה אם שכוח תשכח את השם אלוקיך, והלכת אחרי אלוהים אחרים ועבדתם והשתחווית להם. מזהירה אותך התורה שאם אתה לא מודה על העניין שהקדוש ברוך הוא נתן לך לחם, אם אתה לא מקיים ואכלת ושבעת וברכת, התוצאה של אי ברכה יביא לכך שמה? שאתה תשכח את הקדוש ברוך הוא. ואם אתה תשכח את הקדוש ברוך הוא, תגיד שאתה עשית את הכל לבד, אתה עשית, אתה בנית, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. והשלב הבא, תגיע לעבוד עבודה זרה. האור החיים הקדוש על הפסוק הזה בונה יסוד נהדר בעבודת השם, שהוא ההכנה הכי גדולה שיש לנו לקראת הימים הנוראים. כותב האור החיים הקדוש, צריך לתת אל ליבו, אדם צריך לתת אל הלב שלו על טובתו של הקדוש ברוך הוא, כי מהשם הייתה לו, ודבר זה יאירהו תמיד להכיר בוראו והשגחתו עליו, ותחילת תחבולות יצר האדם ולהשכיח דבר זה, התחבולות של היצרה להשכיח ממך שאתה חייב לקדוש ברוך הוא, ודרך זה ייכנס לאובדנו. אומר האור החיים קדוש, דרך זה אתה תיעלם מן העולם, הוא יאבד אותך מהעולם. ואולי לזה שמח מאמר שאחרי זה, והיה אם שכוח תשכח, פירוש אם שכוח דבר זה שהשם הוא המיטיב לך, סופך שתשכח את השם, וסופך ללכת אחרי אלוהים אחרים, ולא במחשבה בלבד אלא במעשה כאומרו ועבדתם. מסכם האור החיים הקדוש, הרי למדת שזכירה זו גדר גדול לעבודת השם, ומחסרונה ידיחנו השטן ממדרגה למדרגה למטה ממנו. אומר כאן האור החיים הקדוש, היסוד הכי גדול להידבק בקדוש ברוך הוא מגיע דרך הכרת הטוב. אם תכיר טובה תהיה דבוק בקדוש ברוך הוא. השטן כדי להעביר אותך מעבודת השם מנסה לשכנע אותך שאתה לא צריך להכיר טובה. אומר האור החיים הקדוש, מה שהתורה כותבת, והיה אם שכוח תשכח את השם אלוקיך, תשכח את חובת הכרת הטוב שיש לך לקדוש ברוך הוא, מה תהיה התוצאה? ושכחת את הקדוש ברוך הוא, התוצאה תהיה שתגיע עד עבודה זרה. אומר האור החיים הקדוש, היצר הרע רוצה רק להכיר לך דבר אחד, שלא תהיה מכיר טובה לקדוש ברוך הוא. אם אתה לא מכיר טובה, הוא ידרדך אותך מדחי לדחי. אני רוצה להוסיף על זה עוד נקודה אחת לפני שניכנס לעבודת ראש השנה. ישנו סיפור שכבר הבאתי אותו פעם בשיעור פה,
אבל אני רוצה להביא אותו עכשיו במבט אחר לגמרי. זה אותו סיפור, רק עם תוספת לימוד שראיתי בספר שנקרא דעת חיים. בספר לב שלום של רב שלום שבדרון, הוא מספר סיפור שסיפר לו, כך הוא כותב, סיפר לו הרב רב מורדכי פורגומנסקי. סיפור ידוע ומפורסם. רב מורדכי פורגומנסקי נסע ברכבת בליטה ממקום למקום. הוא נסע ממקום למקום, עלה לרכבת וחיפש איזה יהודי שיוכל לדבר איתו. עשה חיפוש בקרונות, מצא יהודי שומר תורה ומצוות. ברוך השם, שני יהודים נוסעים ביחד. מכבודו, מכבודו, מחליפים רשמים. התברר שהם שניהם בדרך לאותו מקום. רב מורדכי פורגומנסקי עמוד להתארח אצל מישהו, ואותו יהודי שנסע ברכבת היה השוחט והמועל האזורי. כמדומני שראיתי באחד הספרים שקוראים לו שולביץ. בספר של רב שולם לא כתוב השם שלו, אבל ראיתי פעם בספר אחר, אני חושב, מובא השם של השוחט הזה, קוראים לו שולביץ. טוב, יהודים נוסעים, שואל אותו רב מורדכי פורגומנסקי, מה הוא עושה? הוא אומר, הוא שוחט והמועל האזורי. הוא נוסע לשחוט ולמול, שולחים לו טלגרמה, הוא מקבל טלגרמה בבית הדואר, ביום שלישי צריך למול פה, ביום רביעי פה, וככה הוא נוסע פה, הוא שוחט, ברוך השם מתפרנס טוב. טוב, בסייעתא דשמיא מספר אותו שוחט שכבר כמה שבתות שהוא לא היה בבית, ברוך השם היה בריתות, פעם פה, פעם פה, ברוך השם השבת, ברוך השם, הוא יהיה בבית עם המשפחה שלו אחרי כמה שבתות שהוא לא היה בבית. טוב, היהודים נפגשים, מתחילים לדבר בלימוד. מדברים בלימוד, בלהט, דברי תורה, ותוך כדי הלימוד בדברי תורה, הם שכחו לרדת בתחנה שהם צריכים לרדת. שכחו לרדת. פתאום מבחין המוהל הזה, שהם שכחו לרדת בתחנה, אומר לרב מורדכי פורגומנסקי, זהו, השבת אנחנו אוכלים חצץ. אומר, מה זה? למה אתה אומר? הוא אומר, כי התחנה הבאה שיש לנו, אנחנו נרד, אין לנו ברירה אחרת, כי התחנה, עוד שתי תחנות, אנחנו כבר נגיע בשבת. אנחנו נרד בתחנה הקרובה, אין שם יהודים. אין יהודים. מאיפה אתה יודע שאין יהודים? אומר, מה היהודים? היו מזמינים אותי לברית. אין יהודים. זהו. תדע לך, אין שם יהודים, אף פעם לא היה, אין יהודים. טוב. אומר לו הרב מורדכי פורגומנסקי, טוב, הקדוש ברוך הוא רוצה שנאכל השבת סביונים וכלניות. נאכל. אין אוכל, זה לא, יש לך צורחנייה שאתה יכול לקנות. אנחנו היום, כל מקום, יש צורחנייה, יש אוכל. אין. כפר, מי שלא תרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? לא. אומר לו הרב פורגומנסקי, אם זה רצונו יתברך, נעשה מה שהוא רוצה. רוצה שנאכל סביונים, נאכל סביונים. בסדר גמור. טוב. היהודי הזה, השוחט, היה די נרעש. וככה הוא אומר, תראה, דיברנו בלימוד, ותראה מה קרה. שכחנו לרדת בתחנה, ואתה רואה, לפעמים הוא אומר, צריך לדעת, להסתכל באיזה תחנה לרדת, צריך לדעת לפעמים, אולי לא לדבר דברי תורה. אל תרגזו בדרך. אומר לו רב מורדכי פורגומנסקי, אני לא יודע, אני חונכתי שהקדוש ברוך הוא מוביל את האדם. ואם הקדוש ברוך הוא סיבב ככה, שלא נרד בתחנה הזאת, אלא בתחנה הבאה, זה מה שהוא רוצה. למה? אני לא יודע. זה מה שהוא רוצה, זה כך נעשה. טוב, הם יורדים בתחנה, והשולביץ הזה ככה אומר, אשתי דואגת, אמרת לה שאני בא לשבת, לא הגעתי, בטח תדע כל השבת. יורדים בתחנה, זה גורר את המזוודה שלו, זה גורר את המזוודה שלו, יוצאים מחוץ לתחנת רכבת, יש שם תחנת מוניות. מחכים שם עגלונים, ורב מורדכי פורגומנסקי ניגש לעגלונים ושואל שאלה, חברים, אולי אתם יודעים אם גר פה יהודי? כן, העגלונים פה אחד אומרים כן, אחד יש, אחד. נו, אומר רב מורדכי פורגומנסקי לשוחט שולביץ, אומר, נו אתה רואה, יש אחד. טוב, אומר לו, מי אמר לך שהוא יהודי? אשתו יהודיה. יכול להיות שהוא יהודי. אומר לו רב מורדכי פורגומנסקי, אם הם יודעים שהוא יהודי, כנראה יש לו צורה של יהודי. אם הוא היה הולך עם קרחת ופה קרבולת באמצע, אז אף אחד לא היה יהודי. אם יודעים שהוא יהודי, כנראה שהוא נראה יהודי. טוב. אומרים לעגלון, קח אותנו, תחכה בחוץ, נראה מה זה. אם לא נמצא, קח אותנו לאיזה בית הרחה.
הולכים לבית, אומר, הנה כאן הוא גר, פה יש ג'יט, כאן גר יהודי, הם יורדים מהעגלה שניהם, אוה, ברוך השם, יש מזוזה על הדלת. ברוך השם, זה לא איזה מישהו שנסו עם שיקסה, יש מזוזה, ברוך השם, פיין. דופקים בדלת, פותח אדם, ברוך השם, יהודי, אדור פנים, נראה בן ברוך השם, בר אוריין. מה, הוא מסתכל שאתה יהודים, אומר, איך נחתתם פה, מה? אומר לו, מוסה פוגומצקי, היינו צריכים לראות תחנה קודמת, הקדוש ברוך הוא סיבב שנגיע לפה. אפשר להתארח אצלכם בשבת? אומר, בכבוד ובשמחה, הבית שלי בשמחה גדולה. לפני שהם נכנסים, שואל הבעל הבית, סליחה שאני שואל, אבל מישהו מכם פה במקרה מוהל? כך הוא שואל. אומר מוסה פוגומצקי, בטח, הוא אומר, הנה זה מוהל. שואל אותו בעל הבית, איך קוראים לך? הוא אומר, שולביץ. הוא אומר, מה אתה, שולביץ? הוא אומר, אני מיום ראשון שולח אליך טלגרמות, שאני צריך אותך פה בשבת, ואני לא מקבל תשובה. שלחתי ביום ראשון טלגרמה, אין תשובה, שלישי אין תשובה, חמישי אין תשובה. אמרתי, מה זה? מה? למה בן אדם לא עונה? ברוך השם, טוב שהגעת, אומר. מחר, הבן שלי נהיה בן 8 ימים, אשתי ילדה בשבת. וביום השמיני מול צרתו, אמרתי, מה זאת אומרת? בן אדם שולח לו לבוא להיות מוהל, הוא לא עונה לבכלל. נו, לך הוא ידע שהוא בכלל לא היה בעיר, הוא הגיע רק ביום שישי. נו, אומר לו רמוסחה פוגומנסקי לשוחט, ראית? עכשיו אתה מבין למה הקדוש ברוך הוא סידר שנרד פה. אתה תהיה מוהל, אני אהיה סנדק, והכל יהיה בסדר. ברוך השם. אז ברוך השם, ישבו בשבת, היה ברית, לא היה מניין, אבל היה מזומן. חצי מניין כזה, נו. מזומן היה להם, ברוך השם. מלו אותו, אוכלים סעודת שבת, יהודי. אוכלים אצלו סעודת שבת. באמצע סעודת שבת, אומר רב מרדכי פוגומנסקי, רבותיי, יש לי פשט חדש ברש"י. פשט ברש"י. מה רש"י, מה קרה? ישנה פרשה שנקרא אותה בעזרת השם בראש השנה. אחר שיצחק אבינו נולד, אומרת שרה לאברהם אבינו, גרש האמה הזאת עם בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. בבקשה, קח את הגר, תשלח אותה הביתה, אני לא רוצה שיצחק אבינו יסתובב עם הג'ולי כזה, עם ישמעאל. בבקשה, תשלח אותו. אברהם אבינו לא ידע מה לעשות, פורט זה בן שלו. מה עושים? אמר לה הקדוש ברוך הוא, כל מה שתאמר אליך שרה שמע בקולה. אמר לך, תשלח אותה, אל תשאל שאלות. כל מה שתאמר עליך שרה, שמע בקולה. אלה הדברים שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. טוב? אברהם אבינו לוקח לחם וחימת מים, שם על שכמה ושולח אותה. אומרת התורה, ותלך ותיתה במדבר באר שבע. הלכה ותעתה במדבר באר שבע. אומר רש"י, ותלך ותיתה במדבר באר שבע, אומר רש"י, אומר, מכאן שחזרה לגילולי בית אביה. הגר הלכה וחזרה והלכה לעבוד עבודה זרה, בדיוק כמו שהיה בבית של אבא שלה אצל פרוי. עד כאן דברי רש"י, מקורו במדרש רבה. אומר מרדכי פוגומנסקי, אף פעם לא הבנתי את הרש"י הזה. איפה כתוב כאן שהיא הלכה לעבוד עבודה זרה? מה כתוב כאן? ותלך ותיתה במדבר באר שבע. מה כתוב? שיטתה בדרך. בעברית אומרים הווייז מקולקל. זה היום 2016. למה אתה אומר ותלך ותיתה במדבר באר שבע? למה אתה אומר חזרה לגילולי בית אביה? תגיד שטעתה בדרך. שאלת רב מרדכי פוגומנסקי. אומר רב מרדכי פוגומנסקי, יש לי תשובה נפלאה. כי יהודי אף פעם לא טועה, יהודי מודרך, ואם יהודי מודרך אז הקדוש ברוך הוא מכוון אותו איפה לרדת. ואם התורה כותבת ותלך ותיתה, זה סימן שהיא כבר לא מחוברת לקדוש ברוך הוא, כי מי שמחובר לקדוש ברוך הוא לא טועה. צריך לרדת בתחנה, יורד בתחנה. טוב, אלה הדברים שכבר הבאנו את זה פעם בסיפור, לא זוכר לפני כמה שנים, שם בפרשה. עד כאן הדברים. ראיתי השנה שאלה מאוד יפה. כולם שואלים, למה קוראים בראש השנה את פרשת לידתו של ישמעאל? גירושו של ישמעאל.
והשם פקד את שרה כאשר אמר, ומיד אחרי זה מופיע גירושו של ישמעאל. למה בראש השנה אנחנו צריכים להזכיר את ישמעאל בבית הכנסת? למה? מה הוא קשור לנו כאן בבית הכנסת ישמעאל? התשובה לכך, כולם עונים, כי כתוב שם שלאחר שהגר שמה אותה תחת אחד השיחים, וישמע השם אל כל הנער באשר הוא שם. אומרים חז"ל שבאו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא, מי שעתיד להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? אומרים חז"ל, באשר הוא שם, אמר הקדוש ברוך הוא, כרגע הוא בסדר, נכון, עתיד להמית, אבל כרגע הוא בסדר, באשר הוא שם. לכן קוראים לזה בראש השנה. למה קוראים לזה דווקא בראש השנה? לומר לאדם, דנים אותך לפי מצבך עכשיו, באשר הוא שם, כרגע, מה המצב שלך? אז לכן קוראים את זה בראש השנה. ראיתי בספר דעת חיים קו מחשבה מאוד יפה. שואל הספר דעת חיים שאלה יפה. הגר הייתה בביתו של אברהם אבינו שנים, התגיירה, הפכה להיות בת ביתו של אברהם אבינו, הפכה להיות יד ימינה של שרה אמנו. אברהם מגייר גרים, שרה מגיירת אנשים. היא ראתה מלאכים בביתו של אברהם אבינו, הייתה בת בית שם. היא ראתה, הייתה משרתת בבית של גדול האומה הישראלית, אברהם אבינו. הולכים ומציעים להצעה להינשא לאברהם אבינו. לוקחים אותה, מה שנקרא, מבירה עמיקתא לאיגרא רמא. אישה שהייתה שפחה בבית אברהם, הופכת להיות גבירה. ובין רגע, כשהיא הופכת להיות גבירה עם כל הדינים, מה היא עושה? אומרים חז"ל, הייתה אומרת, לאחר שהיא התעברה, הייתה אומרת על שרה אמנו, זו אין תוכה כברה. הייתה אומרת על שרה, היא לא, מי יודע מה, נראה צדיקה מבחוץ, אבל בפנים היא לא. אומר הספר דעת חיים, אתה יודע איך אפשר ללכת ולהגיע לבתי לך ותיתה במדבר באר שבע? איך היא חזרה לגילולי בית אביה? אתה מדבר על אישה שהייתה דבוקה באברהם אבינו, ראתה מלאכים, איך היא הגיעה לשפלות הזאת? מהבית של אברהם אבינו אחרי יומיים היא הולכת לעבוד אזורי. התשובה, מידת כפיות טובה שהייתה לה. באותו רגע שהייתה כפויה טובה לשרה אמנו, מידת הכפיות הטובה הזאת הביאה אותה ללכת לעבוד לעבודה זרה. בדיוק כמו שומר אור החיים הקדוש, ושכחת את השם אלוקיך, מה שכחת? תשכח את העניין של הכרת הטוב, מה יהיה? והשתחווית לעבודה זרה. את ההקדמה הזאת הקדמתי לקראת הנושא שאנחנו רוצים בסייעתא דשמיא להרחיב בו. אנחנו נמצאים 11 יום לפני ראש השנה. כדי ללמוד קצת את ענייני ראש השנה, הזכרנו בשבוע שעבר קצת מענייני מלכויות. אנחנו רוצים היום בסייעתא דשמיא להזכיר קצת מענייני זיכרונות, ובעזרת השם בלי נדר בשבוע הבא נדבר קצת מענייני שופרות. הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ג' הלכה ד', כותב הרמב״ם, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש לו. אורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחיפשו במעשיכם וחזרו בתשובה, וזכרו בורכם אלו השוכחים את האמת בהבלי הזמן, ושונים כל שנתם בהבל וריק אשר לא יועיל ולא יציל. הביטו לנשותיכם, מתחנן הרמב״ם, והיטיבו דרככם ומעלליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. הרמב״ם אומר ששויפור זה גזירס הקוסו. למה? אומרת הגמרא, רחמנה אמר תיקו, הקדוש ברוך הוא כך אמר. אבל יש כאן עוד קטע, אומר הרמב״ם, אבל חוץ מתקיעת שופר יש אורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מדרדמתכם, וחיפשו במעשיכם וחזרו בתשובה. לכאורה כאן היה מספיק. אומר הרמב״ם, וזכרו בורכם אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן. הרמב״ם מגלה לנו שהיסוד הגדול
לעבירות שהאדם עובר, אתה יודע למה זה? זה בגלל שהוא לא זוכר את הקדוש ברוך הוא. אם הוא היה זוכר את הקדוש ברוך הוא, לא היה חוטא. אומר הרמב״ם, השויפור, מה התפקיד שלו? אורו ישנים, אבל זה לא מספיק. וזכרו בו ירחם, אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן. רבותיי, הרמב״ם חוזר על זה עוד פעם, פעם נוספת. הרמב״ם בפרק ב' מהלכות תשובה הלכה א', איזו היא תשובה גמורה? זה שבא לידו דבר עבירה שעבר בו ואפשר בידו לעשותו, הוא פירוש ולא עשה. מפני התשובה, לא בגלל העירה ולא מכישלון כוח, בגלל תשובה. למשל, אכל חזיר, יום אחד התחשק לו מאוד לאכול חזיר, אמרו לו שחזיר טעים, הכניס את זה בלפה, לא עמד, היה רעב, אכל חזיר. נו, עשה תשובה? אומר הרמב״ם, אם זה בא לידו עוד פעם, הוא הגיע עוד פעם לנצרת ויציעו לו שם חזיר, אומר לא, עשיתי תשובה, לא אוכל. הרי זה בעל תשובה. מביא הרמב״ם את הדוגמה של הגמרא, כיצד? הרי שבא לאישה בעבירה ולאחר זמן התייחד עמה והוא עומד באהבתו בה ובכוח גופו ובמדינה שעבד בה, הוא פירש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמורה. אומר הרמב״ם, אדם חטא, עשה תשובה ושוב בא לאותו סיטואציה, פלא, אותו אישה באותו כוחות ובאותו אהבה, אבל הרמב״ם אומר עוד דבר, ובאותו מקום, זה צריך להיות באותו מקום. אם הוא חטא בתל אביב, הוא צריך לפגוש אותה בתל אביב. מה קורה אם הוא פגש אותה בהרצליה? לא. אומר הרמב״ם, תשובה אם פגשת אותו באותו מקום. טוב, למה באותו מקום? ואם פגשת אותה לא בהרצליה, אני יודע איפה, באשדוד? לא, באותו מקום, תל אביב, תל אביב, מה קרה? אבל הרמב״ם גומר, כאן זה גמרא, הרמב״ם גומר, והוא ששלמה אמר, וזכור את בוראך בימי בחורותיך. שוב פעם, הרמב״ם אומר, תשמע, תשובה, תשובה, אבל זה לא מספיק, אתה צריך זכור את בוראך בימי בחורותיך. מה רוצה הרמב״ם? הגמרא לא מביאה את זה. הגמרא ביומד הפיבה מביאה את אותו סיפור, מעשה באישה, נכשל, חזר בו, באותו מקום. הרמב״ם לא מביא את מה שאמר שלמה, הוא זכור את ברוחה בימי בחורתך. הגמרא לא מביאה את זה. מאיפה הרמב״ם? מה הרמב״ם רוצה כאן? רבותיי, לפני שניכנס, אני רק רוצה לעמוד על השאלה, למה צריך את אותו מקום? מה יש בעניין שצריכים לחזור לאותו אישה ולאותו מקום? מצאתי ביערות ואש, ביערות ואש, בדרוש א' שלו, בדפוסים החדשים, זה מופיע כמדומני בעמוד ח', אני אקרא את הדברים שלו בפנים. שואל היערות ואש, אני לא מבין, למה צריך להיות באותו מקום? מה הגמרא אומרת אותו מקום? מה זה משנה אם הוא פגש אותה לא בתל אביב אלא בהרצליה? ועם כל זה, כותב היערות ואש בדרוש א', איך ידע מבעל תשובה באותו מקום או באותו אישה שקשור בה ככלב, ומכל מקום עזב לעשות הרע? ובזה תבינו למה צריך את אותו מקום, כי במקום שאדם חוטא שם נברא משחית, והוא שורה באותו מקום וכונן חיציו להשחית ולהטות בני אדם, כמו שנאמר בפאור ששורה משחית בחטא ישראל לולא קברו של משה שמתיש כוחו, וכן בכל אבון. באותו מקום באבונותינו הרבים נברא משחית המתאה להטות האדם, ולכיכך מוחה הזוהר מבלי לקבוע דירה שישבו בה רשעים. אתה הולך לקנות דירה, אל תקנה דירה שגרו שם רשעים, כי הוא יחטא שם. למה? כי אם היו שם רשעים, יש שם מלאכים משחיתים בבית הזה. ולכן כמדומני כותב ספר חסידים, שאחד קונה דירה במקום שעשו שם חטאים, צריכים לגרד את הטיח, לטייח את הקיר מחדש ולצבוע מחדש, לבנות את המקום מחדש, לסלק את המשחיתים.
ואמרו ביומה היחידה מבעל תשובה, באותו מקום דייקה ששם חטו, ואבונו פעלו משחית לחבל ולעטותו, והוא ניצל ממנו. זה לאות כי הוא בעל תשובה גמור, והקדוש ברוך הוא מסייע ועוזר לו. ולכך אמרו, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי הצדיק אין לו עזר כל כך מהקדוש ברוך הוא בדרך ניסי. ואם כן, המקום ההוא חס ושלום יהיה נפתח על ידי משחיתים האלה, אבל בעל תשובה הקדוש ברוך הוא מסייע בידו בדרך נפלא וניסי, ואחר כך ימלט ממנו. כותב היערות דבש, ואתם החי, ראו נא באבונותינו הרבים איזה בית אשר תבנו, ואיזה מקום מנוחה לשכון בו. לבעל יש שם כנגע נראה לי בבית, הוא המשחית בחטאו ששורה שם. ולכן אמר הכתוב, פסוק בחבקוק, אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ יעננה, שהוא אשר שורה סיטרה דמסעבה ונראה בו הנגע. ולכך עלינו לטהר המקומות והבתים בתשובה בעשרה ימים הללו. עשרת ימי תשובה צריך לתקן את מה שתימנו, את הקירות, שהקירות קיבלו תומה מהמעשים שלנו. דברי היערות דבש. הבסלוי אומר שלכן מעשה בני אדם משפיעים לא רק בבית עצמו. בדורו של נוח כתוב, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. איך השחית כל בשר? אם רק בני אדם חטו, איך השחית כל בשר? אומר הבסלוי, בני אדם חטו, זה השפיע גם על החיות, השפיע גם על הבני אדם, השפיע גם על הצמחים, על הכל זה השפיע. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הבסלוי, זה מה שכתוב, ותבואו ותטמאו את ארצי, את האדמה אתם מטמאים בחטאים שלכם. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הבסלוי, הגמרא במסכת תענית, אומרת הגמרא, שלאחר מותו של אדם, קורות ביתו של אדם מעידים בו, שנאמר אבן מקיר תזעק. פירוש הדבר, אם אדם חוטא ואומר לא חטאתי, אומרים אדרבה, נביא את הקיר שלך, הוא יספר מה עשית פה. אבן מקיר תזעק. ולכן כשבן אדם עושה תשובה, צריך להיות באותו מקום שהוא חטא, כדי שהאבן מקיר תזעק תראה שעשית תשובה. שמעתי פעם, כנראה בדרך צחות, אבל וורט יפה מאוד, כתוב שמה בפסוק שנאמר אותו בעזרת השם, אשכנזים שמצטרפים לאמירת סליחות בעזרת השם מוצאי שבת, נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה עד השם. מה זה נחפשה דרכינו ונחקורה? שמעתי פעם הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה שאמר, שבן אדם בא להוכיח מישהו, אל תגיד לו אתה לא בסדר, אתה עושה ככה. אם תגיד לו כאלה דברים, הוא יגיד לך, אתה בכלל מי אתה שאתה מדבר? אתה פי אלף יותר גרוע. אז מה? לא הוכחת אותו, רק יצאת אותו את העצבים, והוא רק שוטח עליך. הגמרא אומרת כבר שאין בדור הזה מישהו שיכול להוכיח. למה? אומרת הגמרא, כי אם אתה תגיד לו ככה, הוא יגיד לך, טול קורה מבין עיניך, או טול כיסה מבין שיניך. אמר עבדיה יוסף, זה מה שאומר הנביא. נחפשה דרכנו, בוא אנחנו ביחד. גם אני לא בסדר, גם אתה לא בסדר, נחפשה דרכנו. אז ונח קורה, הוא לא יגיד לך טול קורה מבין עיניך וטול כיסה מבין שיניך. לא יגיד לך למה, כי אם לקחת אותו בתוכו, אז זה בסדר. כך שמעתי פעם מהרב עדי יוסף זכר צדיק לברכה. אבל מביאים רבותינו, ראיתי מפרשי הסליחות, ראיתי פעם, אני חושב שזה בדרך צחות, אבל עבורת הוא יפה. נחפשה דרכינו, ברגע שאתה עושה תשובה, אז ונח קורה, הקורה שבאה להעיד עליך, היא נהיית רגועה יותר, היא כבר לא הולכת להעיד. למה? כי עשית תשובה, אז המלאך המשחית שהיה על הקיר, ביטלת אותו. אז ונח קורה, הקורה לא תבוא להעיד עליך. יוצא שזה התשובה, שעושים עשרת ימי תשובה, גורמים לכך שהקורה נהיית בשקט, היא כבר לא תבוא להעיד עליך. רבותיי, למדנו כאן בדברי הרמב״ם, רק נסכם את הדברים לפני שנמשיך. הרמב״ם כותב ששופר נועד להזכיר לך, לזכור את הקדוש ברוך הוא, וזכרו את בורכם. אלו אומר הרמב״ם, מי אלו? מי אלה? או השוכחים את האמת בהבלי הזמן. הרמב״ם שכותב מה זה תשובה, מה הקטע האחרון שלו? זכור את בורכה בימי בחורותיך. רבותיי, רשי הקדוש, רשי במסכת עבודה זרה, דף יוטט, אשרי איש ירא את השם. שואלת הגמרא, אשרי איש ולא אשרי אישה? מה זה אשרי איש ירא את השם? אמר רבי עמרם, אמר רב, אשרי מי שעושה תשובה כשהוא איש. תשובה אמיתית זה כשיש לך כוחות.
לא מצב שאתה כבר אל תזכן בגיל 80, כבר נסחב עם הליכון, אומר זהו, נתחיל לחזור בתשובה, כי אתה רואה שכל יום מהמועדון של הקשישים כל יום נעלם אחד. תעשה תשובה כשאתה איש, אתה בכוחות, תעשה תשובה. אשרי איש יראה את השם. כותב רש"י, מתי שעושה תשובה? כשהוא איש, כשהוא בחור בכוחו, כלומר, ממהר להכיר בורו קודם ימי הזקנה. הרמב״ם אומר לך, תשובה זה להכיר בורו. רש"י אומר לך, תשובה זה להכיר בורו. בא מביט, רבי משה מיטרני, בספר בית אלוקים, במאמר התשובה, במאמר הראשון שלו, עומד על הפסוק, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפאתיו. למה הוא נקרא שלום שלום? אומר המביט, דע לך, שאדם שעובר עבירה הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. למה? אם אתה מסוגל לעבור עבירה, פירוש הדבר שאתה לא עם הקדוש ברוך הוא. אומר המביט, אם אדם נמצא לפני מלך בשר ודם, הוא לא יעשה את העבירה כשהוא נמצא לידו. הוא נמצא לידו, עשה עבירה. מתי הוא עושה? כשהמלך הולך. הולך, הוא יעשה עבירה. המלך לא פה. אומר המביט, אדם שעובר עבירה, מה הוא אומר? המלך לא פה. פירוש הדבר שאתה רחוק, אתה לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. כי אם היית מרגיש שמלוא כל הארץ כבודו, לא היית חוטא. אומר המביט, אבל אחרי שאדם עושה תשובה, מה קורה? שלום שלום לרחוק ולקרוב, הוא נעשה קרוב לקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, שגדולת תשובה, כותב המביט, שמגיעה עד כיסא הכבוד. פירוש דבר, לא רק שמגיעה עד כיסא הכבוד, אתה מרגיש את עצמך כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא. מי שנמצא לפני הקדוש ברוך הוא לא חוטא. את הדברים האלה פותח הרמה את השולחן ערוך. בהלכה הראשונה בשולחן ערוך פוסק הרמה. שיביתי השם לנגדי תמיד. זה כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים, אשר הולכים לפני האלוקים, כי אין ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו והוא לבדו בביתו, כי ישיבתו ותנועותיו ועסקיו והוא לפני מלך גדול. ולא דיבורו והרחבת פיו כרצונו והוא עם אנשי ביתו וקרוביו כדיבורו במושב המלך. כל שכן שישים האדם מליבו שהמלך הגדול הקדוש ברוך הוא, אשר מלוא כל הארץ כבודו, עומד עליו ורואה במעשיו, כמו שנאמר, אם יסתר איש במסתרים ועלינו הרינו נאום השם, מיד יגיע אליו העירה והכנעה בפחד השם וקדושתו ממנו תמיד. דברי הרמו. רבותיי, אני רוצה קצת להיכנס מכאן לראש השנה. ראש השנה נקרא לא בשם יום תרועה ולא בשם יום מלוכה ולא בשם יום הדין ולא בשם כל שם שתבחרו. יום ראש השנה נקרא בשם יום הזיכרון. ברוך אתה השם מקדש ישראל ביום הזיכרון. כך אומרים בשחרית, כך אומרים במנחה, כך אומרים בערבית. במוסף יש לנו תוספת של זיכרונות ושופרות, שם זוכר הברית וברכה על השופרות. היום נקרא בשם יום הזיכרון, זה השם שלו. מה? כן. יום בריאת עולם. נקרא היום הזה, ברוך אתה השם. אתה קורא לראש השנה, אתה קורא לזה ברוך אתה השם מקדש ישראל ביום בריאת עולם? כן, אבל אתה לא קורא לזה בשם הזה, אתה קורא לזה בשם הזה ברוך אתה השם מקדש ישראל במה? ביום העצמאות. מה היום? איזה יום? זיכרון. אז זה לא יום בריאת עולם, ולא יום שופר, ולא יום מלכות, ולא יום הדין, שום דבר. יום הזיכרון. בתפילה, על מה דיברתי? לא דיברתי על משהו אחר, דיברתי על תפילה. אתה אומר גם היום, יום הדין אתה גם אומר, ואתה אומר היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט. אתה אומר הכל, אבל איך אתה מברך? ברוך אתה השם. יום הזיכרון. אז אם זה הברכה, זה השם של היום. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. טוב רבותיי,
למה נקרא היום הזה בשם יום הזיכרון? לא יום המשפט, לא יום הדין, לא יום בריאת העולם, יום הזיכרון. מה זה השם הזה, יום הזיכרון? חכמי ישראל לא מצאו, כל התורה, התורה קוראת לזה יום תרועה, אמנם קוראים לזה זיכרון תרועה, אבל חז"ל אומרים שזיכרון תרועה זה על מה? אם זה חל בשבת, אז מזכירים זיכרון תרועה. יום הזיכרון, זה השם של זה. אבותיי, כדי להבין את העניין, אני רוצה להתחיל נושא נוסף, וממנו בעזרת השם נגיע אל יום הזיכרון. ישנה הלכה שמופיעה במטה אפרים, מופיע גם בקיצור שולחן ערוך, אמנם לא מופיע בשולחן ערוך ולא ברמו, אבל מטה אפרים, ספר יסודי מאוד בעבודת הימים הנוראים, כותב המטה אפרים, ויש אנשי מעשה נוהגים שבחודש הזה מפשפשים בדקדוקי מצוות להיות בוחן ובודק תפילין ומזוזות שלהם, והוא מנהג טוב. כותב המת אפרים, אנשי מעשה נוהגים לבדוק את התפילין והמזוזות שלהם, וזה מעשה טוב, אומר מנהג טוב. בקיצור שולחן ערוך קכ"ח עוד ג, אנשי מעשה נוהגים לבדוק בחודש הזה תפילין ומזוזות שלהם, וכל אשר ימצא שם בדק בשאר מצוות יתקנו. הקיצור שולחן ערוך אומר צריך לבדוק עוד דברים, לא רק את זה, אתה יכול לבדוק את הסוכה, ואתה יכול לבדוק את המעקה, אתה יכול לבדוק את הלשון הרע שלך, את מידת האמת שלך, כל המצוות תבדוק. אבל נוהגים לבדוק תפילין ומזוזות. למה דווקא תפילין ומזוזות? מה קרה? מה קרה? אתה יכול לבדוק, תפשפש במעשיך. תבדוק איך אתה בלשון הרע, תבדוק איך אתה בשמירת העיניים, איך אתה בשמירת האוזניים, תבדוק איך ברכת המזון שלך, תראה ה-18 שלך. כותב המת אפרים, נוהגים לבדוק תפילין ומזוזות. מה יש בזה? מצאתי בספר שער המלך, הוא אומר יש לו פשט למה בודקים מזוזות. זה יש לו פשט. למה? אומר הספר שער המלך, כי בראש השנה אתה הולך לבקש חיים. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, חיים. אם אין לך מזוזה מעודרת בבית, יש לך מוות בתוך הבית. אז איך אתה מבקש חיים? כי הרי הזוהר כותב שמזוזות כמה של ואהבת את השם אלוקיך, כתוב מם זין זין ופתף. מזוזות בתרה של והיה עם שמוע, כתוב מם זין וו זין ופתף, שם יש שם מלא. אומר הזוהר בתיקון הזוהר, מזוזות באהבת זה כתוב זז מוות, מוציאים את הזין זין מהאמצע, אז זה זז מוות. אדם שיש לו מזוזות טובות בתוך הבית מרחיק מעצמו את מלאך המוות, מרחיק מעצמו את המזיקים. אומר הספר שער המלך, מובן שאם אתה הולך לבקש חיים, אז לא ייתכן שאתה בתוך הבית שלך מחזיק מזוזה שמקרבת אליך את המוות. לכן כתוב לבדוק את המזוזות. עד כאן שער המלך. מקור הדברים מופיע גם בשולחן ערוך וגם בטור, ביורה דעה סימן רפ"ה, כתוב שהמצווה של המזוזה היא מצווה שגורמת לאריכות ימים, והיא גורמת שילדים לא ימותו, וחז"ל בגמרא מסכת שבת דף ל"ב לומדת מזה, שכתוב, מה? אתה שואל למה צריכים לבדוק את התפילין? אז בעזרת השם, אם תראה בשיעורים בשנת תשע"ד, אז דיברנו למה צריכים לבדוק את התפילין. בשנת תשע"ד, ראש חודש אלול, דיברנו למה צריך לבדוק דווקא את התפילין, אם אתה זוכר שבט גד, החודש אלול, אתה זוכר? בכל אופן, אומר השער המלך, יש לו פשט במזוזה, אומר פשוט מאוד, כי המזוזה כתוב בגמרא במסכת שבת, כתוב על מזוזות ביתך ובישריך, ומיד אחרי זה כתוב למען ירבו ימיכם וימי בניכם, המזוזה מגינה שילדים לא ימותו. פוסק השולחן ערוך, מצווה לכתוב פרשת שמע והיה עם שמוע, ולקובם על מזוזת הפתח, וצריך להיזהר בה מאוד, וכל הזהיר בה יאריכו ימיו וימי בניו, ואם אינו זהיר בה יתקצרו. אני מקריא דרכי מוישה יורדי ירש פיוו בשם מהר"ם מרוטנבורג: מובטח אני שכל בית שמתוקן במזוזה כהלכתה אין שום מזיק יכול לשלוט בו. כך מביא דרכי מוישה בשם מהר"ם מרוטנבורג. רש"י מביא על גמרא במסכת מנחות דף ל"ב, אחד ששם את המזוזה לא במקום טוב,
הוא שם אותה לאחר הדלת, אומר שם רשי, אומרת הגמרא, סכנה ואין במצווה. אומר רשי, סכנה מן המזיקים, שאין הבית משתמר עד שיקבענה בצורת הפתח כהלכתה. בית שמור זה בית שיש לו מזוזה. גנבים גם. גנבים גם. אתה רוצה סיפור? גנבים, מספר לך סיפור על גנבים. אם כבר הזכרת. סיפר יהודי אחד שגר בלונדון. כנראה שהגנבים לא ידעו שזה מהודר. אז אתה לא צריך להחזיק כסף בחבילה. צריך לפזר את זה, לא מקום אחד בחבילה אחת. מה הסיפור בלונדון? או, ספר לך סיפור בלונדון. סיפר יהודי שגר בלונדון, יש לו שכן גוי. שכן דלת, ליד דלת גוי. אומר, שכנות טובה. גוי חמוד, לא מזיק, לא נובח, מזמינים אותו כשהמזגן נופל, הוא בסדר דווקא. בקיצור, הגוי הזה היה לו בשנה אחת אצל 4 פריצות. כל פעם נסע לוויקנד, גנבים נכנסו. ויש לו עין אלקטרונית, ויש לו בית חכם, ויש לו רב זרועות, ורב פרטיח, ורב פלדלת, ויש לו קוד, וקיצור, הכל, והגנבים פעם באו מהחלון איפה שאין קוד, ופעם באו דרך הערובה שאין בית חכם, בקיצור נכנסו, אין לו מה לגנוב, אין מה לגנוב, זה לא בוכתות של כסף, אין, ההולנדי הזה, האנגלי הזה שם הכל בבנק, אין מה לגנוב, רק בלגן עשו. מספר היהודי הזה, יום אחד הוא עולה במעלית עם הגוי, שואל אותו הגוי, אומר, תגיד, איך אתה נוסע לארץ ישראל, מערב ראש השנה, עד אחרי סוכות, 3 שבועות אתה לא פה, אין חשמל בבית, הכל חושך, ואף אחד לא נכנס אצלך. איך יכול להיות לא בגנב? אומר, אני נוסע ל3 ימים סוף שבוע, מיד יש גנבים. איך יכול להיות? אז היהודי הגיע איתו לקומה, מראה לו את המזוזה, אומר, אתה רואה את המזוזה על הדלת? זה ההגנה שלנו. זה משהו מיוחד, אתה שם את זה בדלת, זה הגנה. ככה הוא אומר, כמה זה עולה ההגנה הזאת? אולי נשים גם את זה? הוא אומר, שמה, פשוט עולה 100 סטרלינג. משהו חזק, אתה רוצה עוצמתי, 200 סטרלינג. הוא אומר, תביא עוצמתי, הוא אומר, יאללה, בוא נגמור עם הגנבים. הלך, הביא לו כזה מזוזה של בית כנסת. כזה אחד שתופס חצי דלת, שם, הבריג לו את זה, אומר, זהו, אתה מוגן. מותר לעשות, אסור לעשות, אני לא יודע, יהודי חכם, בטח קנה לו רק את הפלסטיק. בקיצור, שם לו את זה על הדלת, פיין. אחרי חודש, מגיע הגוי, דופק בדלת אצל היהודי, אומר, תעשה טובה, תוריד את זה. תוריד את זה מהר. אומר לו, למה? הוא אומר, באמת, גנבים לא באו, אבל כל 2 דקות מבקשים פה כסף. תוריד את זה. טוב, עד כאן. אומר לנו השולחן ערוך, מזוזה מגינה על הבית. המזוזה מגינה על הבית, מגינה מפני הסכנה, ולכן היות והמזוזה מרבה חיים. מרבה חיים, אומר, זאת הסיבה, הוא אומר, שלכן צריך לבדוק את המזוזה. הגמרא במסכת מנחות מביאה הגמרא תנו רבנן, חביבים ישראל שסיבבן הקדוש ברוך הוא במצוות, תפילין בראשיהם ותפילין בזרועותיהם וציצית בבגדיהם ומזוזה בפתחיהם, ועליהם אמר דוד, שבע ביום הללתיך על משפטי צדקך. אומר רשי, שבע תפילין ביד ובראש 2, 4 בציצית 6 ומזוזה 7. אמר רבי אליעזר בן יעקב, כל שיש לו תפילין בראשו ותפילין בזרועו וציצית בבגדו, הכל בחיזוק שלא יחטא, שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. ואומר, חונה מלאך השם סביב ליראיו וחסם. בא מגלה עמוקות פרשת תזריע ואומר, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם 3 סוגים של צרעת. יש צרעת הגוף, יש צרעת הבית, ויש צרעת הבגד. פרשת תזריע, 3 מיני צרעות באים על האדם. בהתחלה זה מגיע על הבגד, אחר מכן זה מגיע על הבית. לא עשה תשובה, זה מגיע על הגוף שלו. אומר רבי צדוק, ושלושת סוגי הצרעות זה כנגד 3 השומרים שיש לאדם. תפילין, ציצית ומזוזה. אדם, הוא אומר, כמו שיש לו 3 סוגי הגנות, יש 3 סוגי צרעות.
צרת הבית הוא כנגד המזוזה, צרת הבגד הוא כנגד הציצית, וצרת הגוף כנגד התפילין. תפילין צריך גוף נקי, אז לכן הוא אומר צרת הגוף כנגד התפילין. אומר הספר מגלה עמוקות, וכשיצאו עם ישראל ממצרים, עם ישראל יצא ממצרים, נאמר להם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יש שלוש מצוות שיגנו לכם. אתם רוצים שמירה? ושמרתם את המצויס. אומר המגלה עמוקות, ושמרתם את המצויס. מצויס ראשי תיבות, מזוזה, ציצית, תפילין. ושמרתם את המצות, מה יגן עליכם? שלוש מצוות. למה? אדם שיש לו ציצית בבגדו ותפילין בראשו ומזוזה בפתחו, בחזקת שלא יחטא. יוצאים ממצרים, רוצים הגנה. מה הגנה? זה ההגנה, מזוזה, ציצית ותפילין. רבותיי, כולנו מכירים ילקוט הראובני, הבאנו אותו פעם, שבשעה שאדם הראשון חטא, עשה לו הקדוש ברוך הוא כותנות אור. מה זה כותנות אור? אומר הילקוט הראובני בפרשת בשלח, ציצית עשה לו. בשעה שהמקושש חטא והגבי וצים ביום השבת, מיד אחרי זה מופיע פרשה ציצית. אומר רשי, אומר המדרש ילקוט שמעוני, למה נשמחה פרשת מקושש לפרשת ציצית? אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע למה הוא חטא? למה הוא קושש ביום השבת? מסיבה אחת, כיוון שלא היה לו, לא היה לו תפילין, כי בשבת לא מניחים תפילין, אז לא מה שהיה מה שיזכיר לו שלא יחטא. אז לכן הוא חטא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא וברור להם דבר שינהגו בו גם בשבת וגם ביום טוב, שנאמר ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדור אותם, אז יהיה להם ציצית וזה ישמור אותם מהחטא. יוצא רבותיי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שלוש מזכירים, ציציס, מזוזו ותפילין, אלה המזכירים. אם ככה אני חושב, אני אומר בערבון מוגבל, אם אומר לנו עמת אפרים שנוהגים לבדוק את התפילין ואת המזוזות, כי ציצית אנחנו בודקים כל בוקר, כל בוקר שאדם קם בודק את הציצית אם היא לא נקראה, גם אני אפנה שהוא מתעטף בתלית בבוקר, הוא בודק את הציצית אם השמונה חוטים נמצאים. יש אנשים שעושים את זה מיד בסיום ההתעטפות בתלית, הם בודקים, אבל ציצית אתה בודק כל יום, וראיתם אותו וזכרתם. תפילין ומזוזות אתה לא יכול לבדוק כל יום, אתה צריך להוריד את המזוזה מהדלת, אתה צריך לפתוח את התפילין. מתי בודקים אותם? בחודש אלול בודקים אותם. למה? הרמב״ם בהלכות מזוזה כותב, הרמב״ם הוא מדבר על חשיבות מצוות מזוזה, חייב אדם להיזהר במזוזה בני שחובת הכל תמיד, וקודמן שיכנס ויצא יפקע ביחוד השם שמו של הקדוש ברוך הוא, ויזכור אהבתו ויאור משנתו ושגיונותיו בבלי הזמן, וידע שאין דבר העומד לעולם ולעולמי עולמים אלא ידיעת צור העולם, ומיד הוא חוזר לדעתו והולך בדרכי משרים. אמרו חכמים ראשונים, כל מי שיש לו תפילין בראשו וזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, מוחזק שלא יחטא, שהרי יש לו מזכירים רבים. אומר הרמב״ם, מזוזה, תפילין וציצית, זה מזכיר לאדם את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם ככה, אם אלה הכלים שלנו לזכור את הקדוש ברוך הוא בכל יום, אנחנו מבינים מדוע בודקים את התפילין ואת המזוזות בחודש אלול. למה? כי ראש השנה הוא יום הזיכרון. ראש השנה הוא יום הזיכרון. אם הוא יום הזיכרון, צריכים לבדוק את המזכירים לפני יום הזיכרון. מה הקשר ביניהם? רבותיי, מצאתי דבר נפלא בכתבי רבי צדוק הכהן מלובלין, בספרו רסיסי לילה, באות למד ה', שואל רבי צדוק שאלה עצומה. הרמב״ם כותב מצד אחד ששופר זה גזירת הכתוב. אחרי זה כותב הרמב״ם שהשופר בשביל מה הוא בא? השופר יש לו עוד מעלה. מהו? אורו ישני משנתכם. דבר נוסף אומרת הגמרא, אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות ושופרות. ובמה? בשופר. שואל רבי צדוק, אז תחליט, אז מה זה שופר? גזירת הכתוב, אורו ישני משנתכם, או אמרו לפניי מלכויות, ובמה בשופר? אז תחליט, מה זה בדיוק השופר? רבותיי, ראש השנה נקרא יום הזיכרון.
רב חיים פרידלנדר, בספר השיחות שלו הנפלאות על ימים נוראים, שפתי חיים, כותב רב חיים פרידלנדר, ראש השנה לא נקרא לא יום המשפט ולא יום הדין ולא יום ההמלכה ולא יום הראשון של הרת עולם. היום הזה יש לו שם שחזל קראו לו בשם יום הזיכרון, זה השם שלו. למה? כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, מבאר את זה רב חיים פרידלנדר, בראש השנה מניח הקדוש ברוך הוא על כף המאזניים כמה אתה זוכר אותו וכמה אתה שוכח אותו. זה מונח על כף המאזניים בראש השנה, ולכן קוראים ליום הזה בשם יום הזיכרון, שהקדוש ברוך הוא בודק כמה אתה זוכר אותו במהלך היום. נכון, אם אתה עושה מצוות אתה זוכר אותו, ואם אתה עובר עבירות אומר לנו המבית, כי אתה רחוק ממנו. אז מה הדיון ביום הזה? ביום הזה יש דיון אחד, הוא יום הזיכרון, נבדוק כמה אתה מחובר לקדוש ברוך הוא. מה אנחנו אומרים בסדר הזיכרונות? אשרי איש שלא ישכחקה, מאושר הבן אדם שלא שוכח את הקדוש ברוך הוא, ובן אדם יתאמץ בך. מאושר הבן אדם שלא שוכח אותו, כי אם הוא לא שוכח אותו הקדוש ברוך הוא נמצא מולו. אם הקדוש ברוך הוא נמצא מולו, אומר לנו הרמ"א, הוא לא חוטא. אומר המבית בספרו בית אלוקים, הוא לא חוטא כי מלוא כל הארץ כבודו. מתי אדם חוטא? כשהמלך לא נמצא שם. אם אתה חוטא, מה אתה מכריז בזה? אני מכריז בזאת שאתה לא פה. אף אחד לא יעיז לחטוא, אומר, אני יודע שאתה פה ואני חוטא אף על פי כן. זה מרידה. הרבה יותר קל להגיד לבן אדם, אתה לא פה. אדוני המלך, כרגע אתה לא פה. אם אדם כך הולך ואומר, אתה לא פה, אז אתה בעצם שכחת מהקדוש ברוך הוא. אומר לנו אור החיים הקדוש בתחילת הפרשה שהבאנו אותו, אומר אור החיים הקדוש, תחילת העבודה של האדם להכיר טובה, וכשהיצר הרע רוצה לדרדר אותו הוא עושה פעולה אחת, להשכיח ממנו את חובת הכרתו לקדוש ברוך הוא. מזהירה אותך התורה, ישמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח את השם אלוקיך. למה? כי אם תשכח אותו תגיע לאיפה? לעבודה זרה. אם אתה תשכח תגיע עד לעבירה הכי חמורה של עבודה זרה. למה? כי אתה שוכח מהקדוש ברוך הוא. מגיע היום שהקדוש ברוך הוא בו ידון אותנו כמה אנחנו זוכרים אותו, כמה אנחנו מחוברים אליו. זה היום הזה של ראש השנה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אין סתירה בדברי הרמב״ם. הרמב״ם כותב שגזירת הכתוב, והרמב״ם כותב שזה השופר אורו ישנים, וזכרו בו רחם, אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר שבעל תשובה מי הוא? עבר ניסיון באותו אישה, באותו מקום. כמו שאמר שלמה המלך, מה? אומר שלמה המלך, תזכור את ימי בחורותיך, זכור את בורחה בימי בחורותיך. מה אומר הרמב״ם? הרמב״ם אומר לנו, בעל תשובה, אתה יודע מי זה? זה אדם שזוכר את הקדוש ברוך הוא בכל רגע. זה בעל תשובה. למה? כי כל החטאים נובעים משכחך את הקדוש ברוך הוא. אז איך תזכור אותו? אז הזיכרון שלו בא דרך מה? דרך זה שאתה זוכר אותו. על ידי זה אתה לא עושה אבונות. כותב רבי צדוק כהן מלובלין, כאשר אדם מתעורר משנתו וזוכר את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זוכר אותו. והוא שאמר דוד המלך, השם צילך על יד ימיניך. אומר רבי צדוק, השם צילך בדיוק כמו צל. הצל הזה אתה מוציא לו אצבע, אתה רואה אצבע, שתי אצבעות, שתי אצבעות, חמש אצבעות, חמש אצבעות. אומר הספר רב צדוק, אותו דבר, כשאתה מסתכל על הקדוש ברוך הוא, השם צילך באותו מידה, הוא גם מסתכל עליך. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. דוד המלך אומר בתהילים במזמור צדיק א', הרמב״ם במוירי נבוכים בחלק ג' פרק נון א', מביא הרמב״ם את המזמור שנקרא מזמור שיר של פגעים, מזמור צדיק א'. אומר דוד המלך, כי בי חשק ואפלתהו אסקבהו כי ידע שמי. כי בי חשק, אם אדם חושק בקדוש ברוך הוא, אדם שחושק בקדוש ברוך הוא, אפלתהו אסקבהו כי ידע שמי.
אומר הרמב״ם, זה ביטוי של אהבה של אדם אל הקדוש ברוך הוא, זה התחברות אל הקדוש ברוך הוא. ולכן כי בי חשק, אם אדם חושק בקדוש ברוך הוא, מבטיח הקדוש ברוך הוא להציל אותו מכל צרה וצוקה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא הייתי רוצה לסגור את כל הקצוות אל מקום אחד. רבותיי, נותרו לנו עוד 11 יום. 11 יום שבהם אנחנו צריכים להוכיח בכמה אנחנו מחוברים אל הקדוש ברוך הוא וכמה אנחנו זוכרים אותו. כי היום הזה, ראש השנה, הוא יום שהקדוש ברוך הוא ידון בו כמה אנחנו זוכרים אותו, יום הזיכרון. ולפי העמידה שאנחנו זוכרים אותו, הוא זוכר אותנו. ואחד שהקדוש ברוך הוא זוכר אותו, זה זכירה לטובה. אם הוא זוכר אדם, הוא זוכר אותו לטובה. ולכן כל ההשפעה, כל ההשפעה הטובה של ימי ראש השנה מגיע ממה? מתוקף הזיכרון שאדם זוכר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מה נקודת המבחן? עד כמה האדם מחובר לקדוש ברוך הוא? מה בן אדם רוצה לבחון את עצמו? עד כמה הוא מחובר לקדוש ברוך הוא? עד יש על זה אור החיים הקדוש בפרשת כי תשא, אבל קדם לו הר"ן. כתב לו סליחה רבנו תם בספר הישר בשער התשיעי. אני רוצה להקריא קטע מתוך דברי הר"ן. רבנו תם בספר הישר בחלק התשיעי, בחלק הביאורים. דע שכל הרוצה להכיר אם אלוקיו רוצה אותו, מאיפה אני, אתה רוצה לעשות טסט, מגיע עוד ראש השנה, עוד 10 ימים, תגיד, אתה אוהב אותי? איך תדע? לא היית ככה הולך לשופט, אתה הולך שופט בית משפט המחוזי, יש לך משפט, תגיד, איך אני מברר אם השופט מסמפת אותי או לא? בוא נבדוק. כותב כאן רבנו תם, דע שכל הרוצה להכיר אם אלוקיו רוצה אותו, ישקול לנפשו בין הזכויות והאבונות. אם יראה כי נפשו נוטה לתאוות רעות ולרדוף אחרי עושר ותאוות נשים ובצע ותענוגים יותר מאשר הוא נוטה לעבודת הכל, לתפילה ולצדקות, מתחשק לו יותר הבלי העולם הזה יותר מה שמתחשק לו ללכת להתפלל וללמוד, ידע כי הוא רשע וכי הכל אינו מקבל מעשיו. ואם היה נוטה למעשים טובים יותר מאשר הוא נוטה לדברים רעים, ידע כי מצא חן בעיני אלוקיו. ואם יראה כי ברצותו לעשות עבירה לא הזדמנו לו דברים מעכבים ומטרידים, ידע כי הבורא בועס בו ואינה אוהב מעשיו, שנאמר ופורסכם כפיכם העלים עיניי מכם. אלה דברי רבנו תם, וממשיך הלאה. רבותיי, האור החיים הקדוש נותן לנו את אותו רעיון, ואני רוצה ליישם את זה. רב חסק לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, המשגיח של פוניביץ', אמר תמיד שהוא קיבל מרבותיו בכלם ששתי השבתות של האחרונות של השנה יכולות לחולל מהפך בליבו של אדם. למה? כי השבת, היסוד של השבת הוא יסוד של תשובה. אולי נראה את זה בשבוע הבא, בשבת האחרונה של השנה. היסוד הגדול שמלמד אותנו הסבא מכלם, וכך הביא רב חסק לוינשטיין, ששתי השבתות האחרונות של השנה זה הדבר העיקרי שיכול להפוך את המהפך של כל השנה כולה. למה? כי חז"ל אומרים, אומרים חז"ל, שאדם אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש ושמר שבת כהלכתו, מוחלים לו על כל עוונותיו. עבר אדם עבודה זרה, גמרא במסכת שבת, עבר עבודה זרה כדור אנוש, הדבר הכי נורא, אבוי דזורי, אבל כדור אנוש זה לא בדיוק אבוי דזורי המושלמת, פעם דיברנו על זה. אומרים חז"ל, שמר שבת כהלכתה, מוחלים לו על כל עוונותיו. רבותיי, באים שתי שבתות אחרונות. אם ישראל משמרים שתי שבתות, מיד היו נגלים, מיד, כך אומרים חז"ל. נותרו לנו שתי שבתות שיכולים לחולל מהפך
לקראת יום הדין. למה? כי השבת יש לכוחה לעשות תשובה, לכן קוראים לזה שבת מלשון תשובה, כך מלמדים אותנו רבותינו. את השבת הזאת אי אפשר לקבל בדקה שהיא נכנסת ולהוציא אותה בדקה שהיא יוצאת. בזה אתה מוכיח שהמצוות לא חשובות בעיניך. אם היית יודע כמה הקדוש ברוך הוא מייקר את השבת, אם היית יודע כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב את השבת, כמה השבת יקרה לו וחשובה לו, את השבת לא היית מקבל בדיוק בצפצוף, אני לא יודע מתי זה השבת, 6:15, לא היית מקבל אותו. השבת בעזרת השם תקבל את השבת בצפצוף הראשון, ב-6 כבר תהיה בבית הכנסת, תתחיל לומר 2 מקרא ו-1 תרגום בן פורת יוסף, פרשה ארוכה מאוד השבת, תתחיל לומר 2 מקרא ו-1 תרגום עם רבן רמב"ן, עם אור החיים הקדוש, השבת יוצאת 6:30, אז השבת בעזרת השם תגיד בבית הכנסת ויתן לך אלוקים ויתן לשמיים, תישאר בבית הכנסת עוד 15 דקות, אל תוציא את השבת מהר, והשבת הזאת שתוכיח לקדוש ברוך הוא כמה אתה מעוניין בשמירת המצוות, כמה אתה מעוניין להוסיף בקרבתך אל הקדוש ברוך הוא. אומר לנו רבי צדוק, השם צילך כמה שאתה זוכר את הקדוש ברוך הוא, ככה הוא זוכר אותך, בדיוק כמו צל. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם לשוב בתשובה שלמה, והקדוש ברוך הוא יראה כמה אנחנו מחבבים את המצוות, יחתום את כולנו בעזרת השם לשנה טובה, שנה של אריכות ימים ושנים, בריאות פרנסה לכולם, שנה שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם וליבנו לטובה.